ישנן סיבות רבות מדוע ללמוד שפה זה קשה. עם זאת, זה לא חייב להיות קשה, אנחנו רק צריכים להבין מהי שפה. שפה היא פשוט אוסף מילים, קבוצות מילים הם משפטים. כאשר אתה יכול ליצור משפטים כדי לומר את מה שאתה רוצה, אתה יכול לדבר את השפה. אם זהו המקרה, אז מהן הבעיות? למה זה קשה ללמוד שפה? ראשית, ישנן מאות אלפים של מילים. אני לא יכול ללמוד את כולן. שנית, אפילו אם אני יודע את פירוש המילה, אני לא יודע כיצד להשתמש בה. ושלישית, אחרי שלמדתי מספר מילים, שכחתי אותן. כיצד אוכל לזכור אותן? חשבנו על כל הבעיות הללו כשבנינו את אפליקציית אוצר המילים הזו באנגלית. השתמשנו בהרבה מחקרים שנעשו על ידי אנשים חכמים ומצאנו פתרון לכל הבעיות הללו בדרך קלה והדרגתית. ידוע כי כל החוקרים, כגון ניישן, הירש, שונל והרבה אחרים, מסכימים על כך שידיעה של 2,000 מילים יחסו מעל 90% מהמילים בהן משתמשים הן בכתיבה והן בדיבור. למעשה, 2,000 המילים האלה ייתנו לך בסיס מוצק מספיק כדי שתלמד אנגלית ביתר קלות. יותר חשוב לדעת 2,000 מילים לעומק, מאשר לדעת 10,000 מילים ברמה נמוכה. אם אתה יודע 10,000 מילים, אבל לא יכול להשתמש בהן במשפט, מהי המטרה של ידיעת המילים? אולם, אם אתה חוקר ולומד את 2,000 המילים האלה, תהיה לך את היכולת לדבר ולכתוב אנגלית מוצקה. טוב, עכשיו אני יודע שאני צריך ללמוד לפחות 2,000 מילים. אבל אילו 2,000 מילים? ישנן הרבה רשימות מילים, אבל כולן שונות. איך אדע אילו מילים הן הכי טובות ללמוד? פתרנו את הבעיה הזו על ידי שימוש במסד נתונים קיים ממקורות מכובדים ושילובו במסד נתונים מודרני. ה-British National Corpus, ה-Corpus of Contemporary American English ו-Longman Communication ניתחו מיליונים על גבי מיליונים של מילים כדי ליצור רשימה של המילים השימושיות ביותר. בנוסף לשלושת הרשימות המכובדות האלה, קיבלנו מסד נתונים מודרני המורכב מלמעלה מ-500,000 מילים שמשתמשים בהן באינטרנט ומכסות נושאים מגוונים. המילים היחידות שהוכנסו לרשימת 2,000 המילים השימושיות הן אלה שנמצאו בכל 4 המקורות. בזכות שיטה זו, אנו בטוחים שרשימת 2,000 המילים השימושיות שלנו היא הרשימה שעליה אתה יכול לסמוך. זה נשמע נהדר, אבל עדיין יש לי אתגר בשימוש המילים במשפטים. אין בעיה, בניגוד למילון שרק נותן את ההגדרה, אנו מספקים צירופי לשון שכיחים למילה שאתה לומד. צירוף לשון הוא מילה נוספת שבה משתמשים לעיתים קרובות עם אותה מילה שאתה לומד. אנו גם מספקים הרבה משפטים לדוגמה כדי לעזור לך להבין את המשמעות באופן מלא ואיך להשתמש במילה במשפטים אמיתיים. הנה דוגמה למילה friend. She talks to her best friend every day. She has been a loyal friend for many years. במקרה זה, צירופי הלשון למילה friend הם best, loyal, real, trusted, true, and faithful. אתה תראה את המילים האלה עם המילה friend בהרבה משפטים אחרים. אם תלמד בצורה זו, תדע את המילה, את המשמעות, ואיך להשתמש במילה במשפטים. זה נשמע מאוד מעניין, אבל יש לי עוד בעיה אחת. אחרי שאני לומד, אני שוכח את המילים. איך אוכל לזכור את כל המילים האלה? ישנם 4 דברים חשובים שאתה צריך לעשות כשאתה לומד מילה. אתה צריך לראות את המילה, אתה צריך לשמוע את המילה, אתה צריך לומר את המילה, אתה צריך לתרגל שימוש במילה. כשאתה לומד משהו, המוח עושה חיבורים. ככל שנעשים יותר חיבורים, כך קל יותר לזכור את המילה. כשאתה רואה את המילה, המוח עושה סוג אחד של חיבור. כשאתה שומע את המילה, המוח עושה חיבור נוסף למילה שאתה לומד. כשאתה אומר את המילה, אתה ממזג שני דברים ביחד שיוצרים חיבור עוצמתי. לבסוף, אתה צריך לתרגל שימוש במילה. מעשה התרגול עושה כל חיבור לחזק יותר, כך שאתה לא שוכח.
כל זה הגיוני, אבל איך אני משתמש באפליקציה זו כדי ללמוד אנגלית? הסרטון הבא יסביר איך להשתמש באפליקציית אוצר מילים זו כדי ללמוד אנגלית.